היום הולך להיות כאן טקס מאוד חגיגי ומרשים של חלוקת פרסים של המועצה לישראל יפה, שבה אנחנו תרכובות ברום זוכים בפרס היוקרתי והגבוה ביותר, שהוא פרס דגלי היופי, אות וכבוד והערכה ליופי של המפעל, לשילוב של הסביבה, אנשים, הניקיון. הדגל הזה בעצם מבטא את מה שאנחנו עובדים ועושים במשך שנים רבות, את העובדה שאנחנו מחויבים למצוינות, אנחנו משקיעים בעובדים, אנחנו משקיעים בקהילה. השנה לקחנו את דגל היופי, שזה הטופ של הטופ של הפרסים של התעשייה היפה, בזכות המראה של המפעל, איך שהוא נראה כפנינה במדבר. ברוכים הבאים לטקס סיום תחרות תעשייה יפה ומקיימת בישראל יפה 2012. כוכבי יופי ואותות יוענקו כאן הערב, ואנחנו רוצים לאחל לכולם, לכולנו, ערב מהנה. שנדע כולנו, יחד עם התעשייה של כולנו, של כל המדינה, שתמשיך ותתפתח ותדאג גם בעתיד להיות מעורבת ודואגת לאיכות הסביבה, שהיא איכות החיים של כולנו, ולתרבות של טיפול בקהילה שלידינו. התעשייה הישראלית הנחילה ערכים המייצגים אותנו בהצלחה בשווקי העולם המאתגרים, ויוצרים לא אחת מובילות. תחרות זו, תעשייה יפה בישראל יפה, אותה יוזמת המועצה לישראל יפה, זו השנה ה-32, מעניקה תוקף לאותם ערכים, ומאפשרת לנו לתת ביטוי להערכה שאנו מביעים לעשייה חשובה זו. איפה יש יותר בטיחות בעבודה, חברים? במפעל מרושל, שלא מקפידים על ניקיון, שזורקים סיגריות על הרצפה, או במפעל שנקי ויש לו רצפת רקורטן ושבילים צהובים ושתילים. ולמרות שלא ברור מהו היופי, ברור שהוא בחול, בחנייה, בכניסה, בחיוך של הפקידה, ברצפה, במוצרים, בקפיטריה. זה כבוד גדול כשביקשו ממני לעמוד בראש התחרות הזו, ולא רק משום שאני משוכנע שהפרויקט הזה פרויקט ראשון במעלה, אלא כי זה הפך אצל כולנו התעשיינים לדרך חיים. אני שוב רוצה להודות לכולכם ולברך את הזוכים, שאתם אלה שמייצגים את התעשייה כולה, את התעשייה היפה בארץ ישראל היפה. תהיו ברוכים. על דגל היופי התמודדו המפעלים רותם אמפרט נגב, אתר רותם, ותרכובות ברום רמת חובב. והזוכה, מפעל תרכובות ברום רמת חובב. אני מזמין לבמה את מר ניסים הדר, מנהל מגזר חיל מוצרים תעשייתיים, את מר יונתן בן יהודה, סמנכ"ל משאבי אנוש ומנהל חיל מוצרים תעשייתיים, ואת מר גדי דהן, מנהל מנהל ובינוי אתרי רמת חובב, לקבל את דגל היופי בענף הכימיה. בשער יש אורח שנחת מעבר ים, מה נציע לאורח בבוא משם? לבן, יין אדום, פת במלח, זה מה שיש שביטלנו כאן. תן ירוק, פרח לבן, יין אדום, פת במלח, זה מה שיש שביטלנו כאן. אני פשוט גאה ושמח שיש לי גם מפעל כזה, גם צוות עובדים כזה, ובכלל אני חושב שאנחנו ממשיכים במעלה ההר של הישג רודף הישג, שבסך הכל שותפים לו גם המנהלים, גם העובדים. זו שותפות דרך אמיתית שמעידה על המצוינות, על הנחישות, על החריצות, ושתמיד אפשר להגיע לעוד צי ועוד צי.